האלוף גדי איזנקוט. זאת ההזדמנות, גדי, להודות לך על עשרות שנות שירותך בצה"ל וארבע שנות שירותך כרמטכ"ל צה"ל למען ביטחון מדינת ישראל. מפקד חיל האוויר האלוף עמיקם נורקין, מפקד בית הספר לטיסה אלוף משנה יובל הראל, מפקד הבסיס, סגל הקורס, מפקדי וטייסי חיל האוויר בעבר ובהווה, משפחות יקרות, לא רק ברכות מגיעות לכם, אלא גם תודה. תודה על חינוך הבנים והבנות שכעת פורסים כנפיים. ומעל כולם, בגאווה ובהצדעה, טייסים, נווטים, נווטת ומכוננת, בוגרי קורס 177. בגמר הכשרתכם, הנה חמש הממים שלי: מחויבות, מסוגלות, מקצוענות, מוכנות ומצוינות. יש לכם את כל אלה בשפע. עם ישראל סומך עליכם, אני סומך עליכם. אני חייב להגיד לכם שאני מלווה את טייסינו כל הזמן. בדרך כלל זה בשעות הקטנות של הלילה. אני ממתין ער ליד הטלפון האדום כדי לשמוע מהמזכיר הצבאי שהמשימה, מורכבת ככל שתהיה, בוצעה בהצלחה. ולא פחות חשוב, אני ממתין לשמוע ממנו שכל כוחותינו שבו הביתה בשלום. מכובדיי, בשבוע שעבר נפרדנו מרונה רמון, זיכרונה לברכה. רונה, כמו אילן ואסף לפניה, שאפה להגיע לגבהי מרומים, שאפה גם להביא את החברה בישראל לגבהי מרומים. אנו מצדיעים למשפחת רמון הנפלאה, בשר מבשרה של משפחת חיל האוויר, והיום אנחנו גם מצדיעים לכם. מסדר הכנפיים שלפנינו מייצג נאמנה את הדור הצעיר שלנו, מילידי ישראל ועד עולים ובני עולים, ממערב, ממזרח וגם מדרום, מאתיופיה. כל הכבוד לכם. במפגש קצר שהיה לי עם הרמטכ"ל ומפקד חיל האוויר ומפקד הקורס, הם סיפרו לי שאימו של הנווט, רחל, עלתה לארץ בגיל 16, וכאן בבסיס חיל האוויר, שבנה מקבל כנפיים, היא נפגשה עם איש המוסד שהעלה אותה ארצה. אין סגירת מעגל מרגשת יותר. זה פשוט מהות הציונות, מהות המדינה שלנו. כור ההיתוך הישראלי מתבטא בשוויון הזדמנויות לכולם, בהפיכת כל אזרח וכל אזרחית לחלק מסיפור ההצלחה הכביר של מדינת ישראל. חיל האוויר נמצא היום בשיא עוצמתו. זוהי זרוע אסטרטגית מובילה שיש לה השפעה מכרעת על המאזן האסטרטגי באזורנו. אנחנו מטפחים בשיטתיות ובעקביות את כוחנו בכל התחומים, ביבשה, בים, במודיעין, בסייבר, וכמובן שאנחנו משחיזים בלא הרף את כוחו האדיר של חיל האוויר, שפועל בשילוביות צמודה עם שאר זרועות צה"ל. לפני כמה ימים ביקרתי במפעלי התעשייה האווירית. פגשתי שם אנשים מזהירים,
מוחות מבריקים. הם מפתחים יכולות מיוחדות שאין לאף מדינה אחרת במזרח התיכון, ואני אומר לכם שלחלקן, בחלקן אין לאף מדינה אחרת בעולם. זה כולל מערכות נשק, מערכות הגנה, טילים התקפיים שיכולים להגיע לכל מקום ולכל מטרה. בתולדות המזרח התיכון מעולם לא הייתה פעילות אווירית בהיקף כזה. כלי טייס עולים ויורדים, ממריאים ונוחתים, מגיחים לזירות קרובות וגם לזירות רחוקות, רחוקות מאוד. בוגרי הקורס, אתם מצטרפים היום לטייסים הטובים ביותר, הערכיים והמוסריים ביותר, שמטיסים את הכלים הללו, המצוידים בטכנולוגיה הטובה ביותר בעולם. יש לכם משימה אחת, והיא עמדה במוקד ההכשרה שלכם, להגן על המולדת ולנצח במלחמה. ההגנה על המולדת מתחילה בקטיעת איומים גדולים באיבם. איננו מוכנים להשלים עם ההתבססות הצבאית האיראנית בסוריה שמכוונת נגדנו. אנו פועלים נגדה בתקיפות וברציפות, כולל בימים אלה. אמרתי שלא נרתע לעשות ככל שנדרש. ובכן, אנחנו נדרשים ואנחנו עושים. החלטת הנשיא טראמפ להוציא את החיילים האמריקנים מסוריה לא משנה את מדיניותנו. אנו עומדים איתן על הקווים האדומים שלנו, בסוריה ובכל מקום אחר. ולמי שמודאג, אני שב ואומר, שיתוף הפעולה המודיעיני והמבצעי שלנו עם ארצות הברית חזק יותר מאי פעם. ועם זאת, מנחה אותנו כל הזמן העיקרון הבסיסי שבגינו קמה מדינת ישראל ובגינו גם קם צבא הגנה לישראל. העיקרון אומר שאנחנו נגן על עצמנו בכוחות עצמנו מול כל איום, וכך אנחנו עושים. כחלק מסיכול האיומים, אנו ממשיכים במבצע מגן צפוני בגבולנו עם לבנון. אתמול סיירתי בקו עם הרמטכ"ל, אלוף הפיקוד, ועם חברי הקבינט. ראיתי את העבודה המצוינת שנעשית שם. אנו מחסלים את מנהרות הטרור של החיזבאללה בזו אחר זו. הם חושבים לייצר כלי משחית נגדנו, ואנחנו יכולים להם, בתחבולה, בתעוזה, בנחישות. כדברי הנביא ישעיהו, כל כלי יוצר עלייך, לא יצלח. בוגרי קורס טייס 177, בשבילכם זהו רגע של הרגשה עילאית. בניגוד לחוקי הגרביטציה, אתם נוסקים מעלה לשחקים. כשהמטוסים יפרצו בשאגת מנוע מהדטקים, רוח גדולה תישא אתכם אל על, ואזי תפרסו מעלינו את חופת הפלדה. שמרו על השמיים, שמרו על הארץ, ושמרו על עצמכם. תודה לכם ובהצלחה רבה. תודה לראש הממשלה ושר הביטחון. אני מזמין את הרמטכ"ל, רב אלוף גיא איזנקוט, לברך.